לוסי, זהו, את נוסעת? כן. את בטוחה שתסתדרי בדרך חזרה לבד הביתה? כן, אתה חושב שאתה תסתדר לבד פה? זה מרגיש לי נכון, זה מרגיש לי בית. אז אני מאחלת לך אושר רב, מגיע לכולנו, והוא יבוא. הסתכלי מסביבך, לוסי, הוא כבר פה. בקרוב הוא יבוא, זאת ידע כל אדם, בעמקי לבבו. יום יבוא, יום יבוא, יום יבוא, יום יבוא, יום יבוא, יום יבוא, הוא קרה והולך בנתיבו. לא יושפל, לא יושפל שום אדם, שום אדם על גזעו. פסגת המפוזות נדע, הוא כבר בא, הוא כבר בא, הוא כבר בא. יום יבוא במהרה, המון החירות רואה יקרה, ושחורים ולבנים התקבצו מסביבו. לאדם השחור יחייר, יחייר, אז האר, אז האר
להודות לכולם שבאתם וצפיתם בנו, ואני רוצה להודות לנגנים שלנו. עמרי זליקוביץ' על חשמלית, עמרי וסרמן על הבאס, רז איתן על תופים, תום גרונר על פרקשן, אביהו יצחק על סקסופון, אושרי אבוטבול על סקסופון, צבי לין על חצוצרה, סיוון בן נון על החליל, והמנצח הגדול מכולם, שלי בינמן. אני רוצה להודות לסאונדמן המדהים שלנו, יובל סגל, שעשה עבודה מדהימה. ואני רוצה להודות לליאור, שעשה את כל התאורה היפה הזאת. ואני רוצה להודות למאי דרור ולנועה לוי, שהיו אחראיות פה על כל הסידור והבלגנים, ותודה רבה לכם. ולפני שנשכח, תודות מיוחדות, מיוחדות מאוד, לסמואל ולאורן. שמאחורי הקלעים, אבל באמת בלעדיהם, זה הכל היה קורס. והם עושים את כל מה שהם עושים מכל הלב, והם לא חייבים לעשות הרבה דברים שהם עושים. תודה רבה. ואני רוצה גם להודות ליהודה כהן, מנהל בית הספר, שהוא הקים את כל העניין הזה. ואחרונה חביבה, מתוקה ומדהימה, אני רוצה להזמין אלינו את עדינה פלדמן, שהיא המנחה והמרצה של הקורס. ויצרה את כל הדבר המדהים הזה, והיא אמא שנייה, והיא חברה, והיא הכל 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 בכל תקופת הסמסטר הזה, ואנחנו מודים לך ואנחנו שמחים שאת איתנו, ותודה רבה לך. תודה רבה לכולם. קודם כל אני רוצה להגיד לשלי בינמן, שהוא כתב את כל העיבודים הנפלאים של הערב, גם להביאו ולרז שכתבו, ושלי אחראי על כל הניצוח של הנגנים הנפלאים, ולכם שאתם פשוט כל כך כיף לעבוד איתכם וכל כך כיף, דיברו על נתינה, אני מרגישה שאני מקבלת כל כך הרבה מכם, באמת. רגע, עוד לא סיימנו עם המופע הקודם. יש לנו עוד ציור לתת לך מהמרקדת של השיעור. זה בא בהמשכים. יש לנו את מור בוני המדהימה, שכל השיעור בזמן ריקודים ושירים היא מנקדת נקודות. אז עדינה נדלקה על זה, אז הגדלנו לבית החדש. שניים קיבלתי. קיבלתי גם אחד קודם. אני רוצה להגיד לכם ש... הסמסטר הזה היה מאוד אינטנסיבי, אבל עשיתם עבודה נפלאה ותראו איזה פירות. באמת, אני רוצה להכיר לכם את שרי, את גל, את משה, רבית, נועם, אושרי, קרין, ניצן, יאלי, מור, שלי. ותדעו לכם שכולם לקחו חלק, אתם, אם קראתם את התוכניה, הכתיבה, התלבושות, ההפקה, התוכניה, העברית. אני הייתי צריכה הרבה, הרבה, הרבה עזרה בעברית, הסמסטר הזה. עולה חדשה? כבר לא. המנהלי בעמה שלנו, כל מה שעשיתם מהעוזרת חוריאוגרפיה. פשוט כל אחד פה עשה מעל ומעבר ממה שהם היו צריכים לעשות, שזה היה ללמוד את השירים ולרקוד ולשחק, אבל גם עשו את כל הערב הזה. אז כל כך תודה לכם, כי מאוד נהניתי לעבוד איתכם. ואני מאוד מתרגשת, כי הערב הזה הקדשנו לדגנית קון. ואם תרשו לי, בשפת אם שלי, אני רוצה להקריא לכם משהו שאני כתבתי. תודה ענקית ליהודה, שהביא אותי למקום הזה, ולפני הרבה שנים. ואני יודעת שיושבים פה מלא חברים, ואימא של דגנית, ואחותה, והבנות היו קודם, וכל החברים. אז תרשו לי להקריא לכם באנגלית משהו על דגנית, כי הערב הזה מוקדש לה. This evening is dedicated to the memory of a remarkable woman named Dganit Kohn,
the late wife of the director of our music college, Yehuda Cohen. This evening means a lot to me, and would have meant so much to Dganit, who since I met her over 14 years ago, never missed one of our performances or any of the performances at what used to be the head college in Southern Tel Aviv, as well as all of the Glee or Headliners performances that have taken place here in Ono for over the past 5 years. I remember the first time I myself performed with the head big band. I looked out at the audience, and there was Dganit standing behind the bar and smiling up to me. She was always there with a warm smile and an expression that showed how much she cared. When I began teaching at the college many years ago, I remember her being at all of the student performances. She always showed such great interest in the students, in their performance, what they wore. She always had something wonderful to say. She would have been so proud of all of you this evening. Whether Dganit was serving her delicious desserts or presenting a fabulous meal that she cooked in honor of a group of guests from abroad that came to visit the college, she was and will continue to be an integral part of everything that went on at the music college, for she and Yehuda were truly a great team. So to Yehuda, your beautiful girls, Hila and Noah, your grandchildren, Dganit's mom, sister, all her wonderful friends, I want to say how sorry I am for your loss. I will never forget last June's performance when, although she was feeling so badly, she came to the Glee show. And that is how I will always remember Dganit and the supportive and warm feeling she gave me and the rest of us of home. Toda. Bakasha. I always say this, but it's so true. Always an actor, a singer, a dancer, always waits for that standing ovation. אז בבקשה לקום לשחקנים, לזמרים, לרקדנים האלו, ותנו להם a standing ovation שכל כך מגיע להם. ותודה רבה לכם, ותמשיכו לבוא לכל המופעים שלנו. תודה רבה וערב טוב, לילה טוב.